דיברנו בשיעור אתמול על הנקודה הזאת של אורות וכלים. דיברנו שיש באור וכלי חיבור. למרות שהאורות וכלים הם הפוכים, בכל אופן האור רוצה להתחבר עם הכלי. דיברנו שבעניין האור יש ג' בחינות. בחינה ראשונה באור שהוא מעין מקורו ודבוק במקורו. בחינה שנייה באור שנרגש מקורו. דרגה שלישית באור שהוא רוצה להיכלל במקורו. הדרגה הזאת היא הגבוהה שהאור רוצה להיכלל במקורו, זו הדרגה הגבוהה ביותר שיש באור. עם כל זה שהאור רוצה להיכלל במקורו, בכל זאת האור יורד להתלבש בכלי, למרות שהכלי הוא לכאורה הפוך מעניין האור. הטבע של הכלי הרי זה להעלים ולהסתיר ולהגביל, ועם כל זה האור רוצה לרדת לתוך הכלי. נקודת הביאור שהספרנו, שהאור והכלי, כל אחד מחליף את טבעו, עושה פעולה הפוכה ממנו. האור מרגיש את מעלת הכלי, כי שורש הכלי הוא למעלה משורש האור. והכלי בוודאי מרגיש להתחבר לאור, כי האור מגלה את מעלת הכלי. מה זה קשור לענייננו? שאלנו בנוגע ליציאת מצרים, מדוע יש כל כך חשיבות על הרכוש הגשמי? למה יש כזה חשיבות על עולם הזה הגשמי? כדי להבין את זה אמרנו צריך להגדיר מדוע הנשמה ירדה דווקא לגוף. לכאורה הנשמה בלי גוף אין לה את ההסתרות ואת ההגבלות של הגוף. בפרט בנוגע לעתיד לבוא, שידוע מחלוקת המקובלים הרמב״ם והרמב״ן איך יהיה תכלית שלמות השכר, והרמב״ם סופק שתכלית שלמות השכר יהיה דווקא נשמות בגופים, כלומר בתוך גוף. שאלנו למה דווקא בתוך גוף, מה המעלה של הגוף? הרי הגוף לכאורה מעלים ומסתיר. כדי להבין את זה הגענו לעניין של אורות וכלים, שאורות וכלים הם בעצם השורש של נשמה וגוף. כשנבין את המעלה של הכלי ביחס לאור, נבין את מעלת הגוף ביחס לנשמה, ומדוע הנשמה רוצה לרדת לגוף, ומדוע גם לעתיד לבוא, יהיו דווקא נשמות בגופים. הקדמנו את המזמור תהילים שאומרים בפירת העומר, מזמור סמך זין, במזמור הזה נאמר, למנצח בנגינות מזמור שיר, אלוקים יחננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע, ולאחר מכן נאמר במזמור בנוגע לאומות העולם, יודוך עמים אלוקים, יודוך עמים כולם, אריכות גדולה בנוגע לאומות העולם. מבואר הזה במפרשי התהילים, האלשיך מביא, שזה המזמור נכבד מאוד. מדוע הוא נכבד מאוד? כי המזמור הזה מדבר על ימות המשיח, שאז יהיו שני דברים. דבר ראשון יהיה שפע ברכות טובות לעם ישראל, שזה הכוונה אלוקים יחננו ויברכנו. דבר שני, יתקדש שמו יתברך בעולם, כי תשפוט עמי מישור. ולכן המזמור מתחיל במילים מזמור שיר, מזמור מרמז למזמור על ידי כלים, ושיר מרמז לשירת הנשמות, כי מזמור זה על ידי כלי, ושיר זה בפה. ההבדל בין מלאכים לנשמות, שמלאכים הם בבחינת כלים, בבחינת לבוש, והנשמות הם ישירות עם הקדוש ברוך הוא, לכן זה בחינת שיר בפה. מה זה קשור עם כל התוכן של המזמור? המזמור הזה אומרים בזמן ספירת העומר. ספירת העומר עניינה בירור נפש הבאמית, לברר את המידות של הנפש הבאמית. שורש הנפש הבאמית זה מהמרכבה העליונה, מהמלאכים העליונים. וברגע שמבררים את הנפש הבאמית, נעשה גם עלייה באומות העולם. כיוון שספירת העומר זה בירור הנפש הבאמית הפרטית שלי, על ידי זה נעשה גם בירור העולם. והחידוש הוא שעל ידי העניין של בירור הנפש הבאמית, נגרם עלייה בנפש האלוקית. ולכן מקדים מזמור שיר, על ידי שמבררים את אומות העולם, על ידי שמבררים את הגוי אשר בקרבי, על ידי שמבררים את בירור המידות של נפש הבאמית, שזה העבודה והתוכן של ספירת העומר. על ידי זה הנשמה מתעלף ביתר סט על ידי זה שיר. שלכן המזמור מתחיל במילים מזמור שיר,
ולאחר מכן הוא מדבר על עם ישראל, שזה התכלית, אלוקים יכוננו ויברכנו, יאר פניו איתנו סלע, ולאחר מכן כמה פסוקים, הדעת בארץ דרכך, בכל גויים ישועתך, ידוך העמים אלוקים, ידוך העמים, ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט עמים ישור, עוד פעם, ידוך העמים אלוקים, ידוך העמים, בסוף המזמור הוא אומר עוד פעם, יברכנו אלוקים, ועוד פעם ויראו אותו כל עשי הארץ. אתה רואה שהוא כל כך מעריך ונוגע לאומות העולם, מתחיל עם התכלית, שהתכלית זה עם ישראל, אלוקים יחננו ויברכנו, מסיים את המזמור עם יברכנו אלוקים, אבל כל המזמור מדבר גם על אומות העולם, עד כדי כך, שאומר מזמור שיר, שעל ידי העבודה של מזמור, כלומר דרך הכלים להגיע לנפש הבאמית, לברר את המלאכים ולברר את אומות העולם, על ידי זה נעשה עילוי גם בשיר. אז זה הרי פה מביא אותנו להבנת העניין, מדוע דווקא באמצעות הגוף מגיעים למעלה העליונה. כמו שבמזמור הזה אנחנו רואים, שעל ידי מזמור ועל ידי אומות העולם בסוף נעשה, יברכנו אלוקים, יאר פניו, אבל כל סדר העבודה ובירור אומות העולם, זה ייתן לנו הבנה בסוגיה שאנחנו דנים בה עכשיו, מדוע צריך דווקא את הגוף גם בימות המשיח, מדוע דווקא לזה עבודה עם הגוף, לא רק שהנשמה לא נופלת עם הדרגתה, אלא עד הרבה היא מתעלת לעילוי שהיא לא יכולה להגיע באמצעות הנשמה לבד. אבל נחזור למה שדיברנו בשיעורים הקודמים, השאלה האם הגוף הוא רק אמצעי כדי לגלות את מעלת הנשמה, או שיש בגוף איזה עניין בפני עצמו. נראה עכשיו בהמשך המאמר, שיש בגוף איזה עניין בפני עצמו, שלכן הנשמה רוצה את הגוף כשורש הגוף למעלה משורש הנשמה, שלכן למרות שהאור מעין מקורו ודבוק ממקורו, למרות שהאור נרגש מקורו, ולמרות שהאור יש בו רצון ותשוקה להיכלל במקורו, הוא בכל זאת יורד לעניין של הכלי. קרנו שזה קשור עם המזמור של הרבה השנה קופי זין, שהמזמור גם מדבר באותו סגנון. עלו את השם כל גויים, נבחו כל האומים, ודבר מתחיל עם אומות העולם כביכול. אבל אחר כך הוא אומר, זה הכנה והקדמה לעניין של גבר עלינו חסדו, ולעניין שיתגלה אמת השם לעולם. כלומר, מתי שיהיה הבירור השלם באומות העולם, שהן יעללו וישפחו, אז זה יביא את עם ישראל לעילוי שלא היה לעולם דבר עלינו חסדו, ואמת השם לעולם על אלוקה יתגלה על ידי זה. זה סיכום הדברים, עכשיו נראה את זה בפנים. אנחנו פוחדים בפרק ו', פרק ו' של המאמר, כן? והנה. הנה, כמו שספירת העומר על ידי העלייה דנפש הבאמית מזמור, קצה עלייה דנפש האלוקית שיר, הדרך זהו בימות המשיח, זה מזמור, זה מדבר בעיקר בימות המשיח, ועל זה שהתקדש שמו יתברך בעולם, כי תשפוט עמים מישור, על ידי זה יתווסף בהשפע לישראל. גם שעניין הבירורים, שעל ידי זה נמשך הגילוי הוא עכשיו, בעניין ימות המשיח, הוא המשכת הגילוי של אחרי עבודת הבירורים. בכל מקום, על ידי כי תשפוט עמים מישור והתקדש שמו יתברך בעולם, אז יתווסף עוד יותר בהמשכה והגילוי לישראל, לגבי ההמשכה והגילוי שתהיה אז, על ידי עבודת הבירורים עכשיו. זאת אומרת, יש את השלב שעושים את עבודת הביאורים היום. ומה שנפעל עלייה בעם ישראל, על ידי עבודת הביאורים עכשיו. ויש מה שלעתיד לבוא בזמן הגאולה יהיה בירור לאומות העולם. כי תשפוט עמי מישור, שהם יקדשו את שם השם, שהם יעללו והם ישפחו אז בזמן הגאולה. וזה יגרום תוספת בהמשכה וגילוי לעם ישראל, יותר ממה שעשו על ידי עבודת הביאורים היום, בבירור הנפש הבאמית הפרטית שלי, או בבירור ענייני העולם היום, אבל מה שיהיה לעתיד לבוא שכל העמים יהיו בדרגה של מישור, והתקדש שמו יתברך בעולם, גם על ידי אומות העולם, יתווסף בעם ישראל המשכה הרבה יותר גדולה. לכן נאמר מזמור שיר, מזמור לפני שיר, אגם שמדבר בעיקר בימות המשיח, בעניין מזמור הוא כי תשפוט עמים מישור שיהיה אז, כי גם אז יהיה בתחילה מזמור, ועל ידו יהיה הוספה בשיר. כל כך מתאים במזמור של הרבי. קודם יהיה עלו את השם כל גוי, זה מתאים לתפקיד של משיח. הוא קודם ישפוט את העולם, וידון את העולם, ויברר את אומות העולם, אחר כך הוא ילמד תורה את עם ישראל. ככה סדר, קודם יעמוד מלך, ילחום מלחמות השם,
יגרום שכל הגויים יעבדו את השם, ואז הוא יתפנה ללמד את עם ישראל תורה. הידוע שבשלבי המשיח הוא קודם מלך ואחר כך רב. קודם מלך מברר את מציאות העולם, אחר כך רב ללמד את עם ישראל סוד טעמי התורה. למרות שהמטרה זה עם ישראל, המטרה הסופית. אבל כדי שזה יהיה בשלימות, אז הוא קודם יעשה את הבירור אם כי תשפוט עמים משור. זהו שבפסוקים של אחרי פסוק הראשון נאמר, אלוקים יחננו ויברכנו לפני תשפוט עמים משור. בכל אופן המזמור מתחיל עם המילים אלוקים יחננו, אם כל העבודה זה דרך אומות העולם. יש לומר, בכיוון שכוונת הבריאה היא בשביל ישראל, הרי מובן שעיקר העניין דימות המשיח הוא שאז יושפע שפריו ברוחניות ובגשמיות לישראל, אלא ששלמות השפע לישראל הוא על ידי שהתקדש שמו יתברך בעולם. אז הוא אומר את התכלית, התכלית הוא זה עם ישראל. התכלית זה עם ישראל. אז הוא אומר, אלוקים יחוננו ויברכנו יהיה לפני תשפוט עמנו. איך מגיעים לזה? איך מגיעים לתכלית שאלוקים יחננו ויברכנו, שזה התכלית, ואמת השם לעולם כי גבר עלינו חסדו, איך מגיעים לזה? מגיעים לזה על ידי שהתקדש שמו יתברך בעולם. אז הוא אומר לך את התכלית, הוא קודם מרמז על זה באותיות מזמור שיר, בגלוי הוא אומר לך, התכלית היא אלוקים יחננו ויברכנו, ואיך מגיעים ליחננו ויברכנו? מגיעים על ידי העניין הזה של תשפוט עמים משור. דרך הידוע בעניין נשמה וגוף, נוסף לזה שהגילוי אלוקות שנמשך לנשמה בעבודתה בתורה ומצוות ביותה מלובשת בגוף, הוא גילוי נעלה הרבה יותר מהגילוי שהיה לה קודם ירדתה למטה. וגם הגילוי שעל ידי עבודה בתורה ומצוות בגוף גשמי יהיה בעיקר בתחיית המתים, שהנשמה תהיה מלובשת בגוף גשמי. והגם שגם הגילוי בגן עדן אחרי יציאת הנשמה מהגוף הוא נעלה הרבה מהגילוי בגן עדן שהיה לנשמה קודם ירדתה, כפי שהגילוי דגן עד מושלח הרידתה בגוף ויציאתה מהגוף, הוא על ידי עבודה בתורה ומצוות בגוף גשמי, בכל מקום. עיקר הגילוי שעל ידי עבודה בתורה ומצוות, יהיה בתחיית המישים, שהנשמה כמובשת בגוף. יש הנשמה איך שהיא נמצאת בגן עדן לפני הרידתה בגוף, יש איך שהנשמה נמצאת כאן בגוף, יש איך שהנשמה חוזרת לגן עדן ללא גוף, ויש איך שהנשמה חוזרת לתחיית המישים עם גוף. אז שהיא נמצאת בגן עדן אחרי שהיא הייתה פה בגוף, זה משהו אחר לגמרי. אחרי שהיא קימה תורה ומצוות בגשמיות, היא מקבלת אור חדש בגן עדן, סביב תורה ועבודה שהיא עשתה כאן בגן עדן. אבל מה שהיא מקבלת בתחיית המתים שהיא חוזרת לגוף, זה משהו אחר לגמרי, בעין ארוך, למה שהנשמה מקבלת בגן עדן, נשמה ללא גוף, אחרי היותה בגוף כאן בעולם הזה. וזה שלוש שלבים. שלב ראשון בלי גוף נהנית מזיו השכינה, אבל בלי שייכות לתורה ומצוות, בגילויים, זה אור אלוקים מוגבל. אחרי שהיא קימה תורה ומצוות, זה סביב עם כל העלמין, זה אנוכי השם אלוקיך, אז בגן עדן היא כבר מקבלת איזו הערה מסוימת מהבלי גבול. כשהנשמה באה בגוף עוד פעם מתחיית המתים, עוד פעם מקיימת מצוות כאן בעולם הזה, אז היא מקבלת את עצם הגילוי האלוקי. שלכן מובן, שתחיית המתים יקומו לתחייה כל ישראל, גם נשמות שנמצאות בגן עדן כמה אלפים שנה, וגימל פעמים בכל יום מתעלים את הגן הלט יותר, ואף על הפקן לעתיד לבוא, יתלבשו בגופים. כי הגילוי בעולם התחייה הוא נעלה הרבה יותר מהגילוי דגן עדן, גם מהדרגה הכי נעלית דגן עדן. פרק ז', יאנו, מה ההסבר בזה? לכאורה, אנחנו חוזרים אותו לשאלה. מה ההסבר שדווקא בגוף? הרי לכאורה נשמה בלי גוף היא כלי הרבה יותר לאור אלוקי מאשר עם גוף שהגוף לכאורה מסתיר. למה האור שהוא בא בכלי, שיש רכוש גדול, דווקא אז זוכים לגילוי אור יותר נעלה? העניין הוא בעיתון שבעבודת הנשמה ביותה מלובשת בגוף. בעבודת הנשמה למעלה, קודם שירדה למטה, שני ביורים בכלל. ביור ראשון, שעל ידי שהנשמה עובדת את השם גם ביותה מלובשת בגוף גשמי, מתגלה תוקף ההתקשרות שלה עם הקדוש ברוך הוא, שגם האלם והאסתר והגוף והנפש הבעמית אינו יכול לבטל חס ושלום, ואפילו לא לעשות גירעון בהתקשרות שלה. דבר ראשון, הנשמה יורדת פה למטה, לא יודעים איזה כוחות יש לה שהיא נמצאת למעלה. שפה היא נמצאת במצב של עולם עם גוף ונפש הבעמית שצמודה איתה, ובכל זאת היא קשורה לקדוש ברוך הוא כל הזמן, אז זה מגלה את ההתקשרות של הנשמה. לאחת כמה וכמה שעבודת הנשמה למטה
היא באהבה רבה שלמעלה מטעם ודעת, כמו אהבת הבן לאביו, זה מתגלה תוקף ההתקשרות שלה עם הקדוש ברוך הוא, כמו שהוא מצד עצם הנשמה, כמו שהיא מושרשת בעצמות אור אינסוף, דוגמת הבן, כמו שהוא במוח האב עצמו. כי לגבי דרגת הנשמה, כמו שהיא באצילות, שהיא דוגמת הבן כמו שנמשך ממוח האב, הירידה לבריאה יצירה עשייה, ומכל שכן הירידה למטה בעולם הזה הגשמי, מעלמת ומאסרת על זה. הידוע שרק נשמות באצילות נקראים בשם בנים. זה שגם בירידתה למטה היא בבחינת בן בגילוי, שהאהבה שלה היא אהבה עצמית, שלמעלה מטעם ודעת כאהבת בן לאביו, הוא על ידי גילוי עצם הנשמה, כמו שהיא במוח האב, טרם שנמשך. שלגבי דרגה זו, עצם הנשמה כמו שמושרשת בעצמות, הצילות וביה הם בשבה. מה כתוב כאן? ידוע בתניא שמבואר שהנשמה היא בן. בנים, בנים אתם להשם אלוקיכם. סביר אדמו"ר הזקן, כמו שבן נמשך עם מוח האב, סך הכל יהודי בא מחוכמתו ומחשבתו של הקדוש ברוך הוא. מה, איך זה הולך במשל? יש פה מחשבה של האבא, אחר כך זה נהפך להיות דבר גשמי, אחר כך על ידי עיבור וכו', זה נהיה מציאות של גוף גשמי. אז בעצם הכל מתחיל מעניין רוחני שנמצא במוח של האב. והדבר הזה הרוחני אחר כך מתגשם ונהיה כנקודה. הנקודה הזאת יורדת ונמשכת, ועד שיש אחר כך מציאות. אז בעצם הכל נמצא במוח האב, אומר אדמו"ר הזקן בתניא, תדע. הנשמות של כולנו בעצם מושרשים במוח העליון. זה שאתה רואה שהנשמה ירדה כאן למטה, והיא נשמה שיכולה לעשות את העניין בלתי רצון, היא ירדה בסתר המדרגה ועברה סדר השתלשלות וסוד העיבור, עד שנהיו הקיביים ורגליים. אבל בעצם השורש הראשון שלה זה במוח האב. ישנם נשמות יחידות, נשמות באצילות, שהם באים פה למטה, וניכר שהם נמצאים עדיין במוח האב. זה נשמות מיוחדות שעולם הזה לא מעלים עליהן, זה נשמות באצילות. כל הנשמות שיורדות למטה, נשמות שבחינת הקיביים, זרע בהמה. כן, כן, משל, לפשט את העניין, לראות שהעניין נמצא ככה. כל הנשמות שלנו, למרות שהם חלק אלוקה ממעלה, מה שיורדים פה למטה, הם יורדים פה למטה. הנשמה יורדת פה למטה, היא לא מרגישה שהיא חלק אלוקה, אתה לא מרגיש את זה, גם הנשמה היא רק חלק, חלק מהעניין. שהנשמה יורדת כאן למטה, למרות שהיא באה בעולם הזה ובגוף גשמי, היא עומדת בתוקף ההתקשרות לקדוש ברוך הוא, ולא רק בתוקף ההתקשרות, אלא מתעוררת לעניין של האהבה רבה, דווקא בעולם הזה, מצד ההפרעות, אז האהבה רבה הזאת שמתגלת בנשמה, בגלל עולם הזה, ולמרות החושך, זה קשור עם עצם הנשמה שמושרשת בקדוש ברוך הוא בעצמו. ששם אין כביכול הבדל בין אצילות לביאה. אז עצם הדבר שיהודי לא נופל בעולם הזה והוא נשאר דבוק בקדוש ברוך הוא, זה כבר מגלה את התוקף ההתקשרות של הנשמה. אבל זה שפה בעולם הזה לא רק לא נגרע מתוקף ההתקשרות שלה, היא מצליחה על ידי עולם הזה להגיע לאהבה רבה של המעלה מטעם ודעת, מצד הסימאון, היא מגיעה לכזה אהבה עצומה, אז האהבה הזאת היא עצומה שמתגלית בנשמה מצד הסימאון, זה כמו אהבה עצמית של בן לאבא, וזה מגלה את עצם הנשמה עוד לפני שהיא ירדה בסדר העולמות, אפילו לפני שהיא ירדה בעולם האנשים. זה ביאור למה הנשמה רוצה לרדת לגוף. בלי זה, אתה לא מגלה את התוקף ואת הכוחות שלה, לא את תוקף ההתקשרות שלה, אתה לא מגלה את עצם הנשמה איך שהיא נמצאת למעלה. זאת אומרת, הגוף גורם לי דבר נפלא. הוא גורם לי לגלות את הכוחות החבויים בנשמה. יותר מזה, לא רק את ההתקשרות. הוא נותן לי להתחבר עם עצם הנשמה שמושרשת בעצמות. כשהייתי בעולמות בריאה, יצירה, עשייה, הנשמה, התעלמה בלבושים. שהלבושים האלו מסבירים על עצם האהבה של הנשמה להשם. פה שהיא יורדת למטה ובכל אופן עומדת באהבה ראירה ובאהבה רבה שלמעלה מטעם לדעת, מתגלה אצלה עצם הנשמה. להוסיף. כן, כן, שבעולם האצילות, כן,
נשמות בעולם האצילות, היות והם יורדים פה למטה, כמו בעולם האצילות, אז נרגש אצלם הבנים גם פה למטה. נרגש. הנשמת האצילות נרגש אצל הבנים. אבל כשהנשמה יורדת פה למטה ומגיעה לעצם הנשמה, עצם הנשמה היא למעלה מהאצילות וביאה בשווה. אבל אם נגיד את זה, רק השומת זה אצילה, הם מוח, הם מוכים לסמוח. אז רגע, עוברת את עולמות בריאה, יצירה, עשייה, היא מגיעה, היא עוברת, עוברת אותם ולא מתלבשת בהם, לכן היא מגיעה לפה כמו מוח. אבל למה שאין את המכשולים זה הנשמות של ביה שנמצאים לידה, זה מפריעים לה, היא צריכה להיות קשורה איתה. על ידי מה, הנשמות האלה גם היא מגיעה לזה. היא מגיעה ל... כן, גם נשמות, ודאי. כן, כן. היא באה לעולם הרי להעיר את נשמות לביה. זר האדם בא להעיר את זר הבאימה. לכן שהם יורדים לרגלי העם, 600 אלף רגלי העם, אשר אנוכי בקרבו, גם לנשמות של... אנוכי מתגלה גם לנשמות, זה אצילות, זה משה רבינו. להוסיף, בעיקר גילוי דרגה זו עצם הנשמה כמו שמושרשת בעצמות, או על ידי עבודה זה בירור וזיכוך הגוף ונפש הבעמית וחלקו בעולם. זה שהגוף ונפש הבעמית אינם יכולים להסתיר על אהבה, זה הנשמה שלמעלה מטעם ודעת, הוא, לפי שהעצמות אורן סוף, שבו מושרשת הנשמה הוא בכל מקום. ולכן אין שייך שיהיה דבר שיוכל להעלים עליו. כוח זה הנשמה לברר ולזכך את הגוף והנפש הבאמית עצמם, ולעשות אותם כלים לאלוקות, ובפני שהעצמות הרי סוף שבו מושרשת הנשמה, אינו מוגדר בשום גדר. שלכן גם גוף הנפש הבאמית, שמצד עניינם, מצד הגדר שלהם, אינם כלים לאלוקות, הרי על ידי גילוי כוח העצמות, נעשים הם כלים לאלוקות. איך זה נגרם בדיוק? שהגילוי של הדרגה הזאת היא שהנשמה מתחברת עם איך שהיא מושרשת בעצמות. זה בעיקר על ידי העבודה שמבררים ומזכחים את הגוף הנפש הבאמית. זה חלקו בעולם. למה? הרי הגוף הנפש הבאמית לכאורה הם מעלימים ומסתירים. זה שאני מצליח לברר ולזכח אותם, אני מגלה בעצם שהקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא בכל מקום ואי אפשר להעלים עליו. אז גם הגוף ונפש הבאמית שלי יכולים להיות כלי לאלוקות. כי בתוך הגוף ובתוך הנפש הבאמית עצמות אורן סוף נמצא גם, כי הוא לא מוגדר בשום גדר. אז גם הגוף ונפש הבאמית שלכאורה מצד הצבע שלהם הם מעלימים ואסירים, שאני מברר אותם, אני מכריז, בעצם עצמות אורן סוף נמצא גם פה. על אורות וגילויים בפירוש לא נמצאים בנפש הבאמית שלי. הנפש הבאמית שלי סתירה על כל אור וגילויים. אבל העצמות האינסוף זה לא יכול להיות סדירה, כי העצמות האינסוף נמצא בכל מקום. אז בעצם הכוח שלי לברר דבר הפוך ממה שהנשמה מגלה, זה רק בכוח העצמות. אם אתה תיקח אור אלוקי אחר, אז הנפש הבאמית עומדת ומתנגדת מתחנה. אבל האקסוס האינסוף ששום דבר לא יכול להגביל אותו, שום דבר לא יכול להגביל אותו, אז הוא נמצא באמת בכל מקום. אז בעצם באותם רגעים שאני מברר את הנפש הבאמית ואותו את הכלי לוקות, אני מגלה את האקסוס שנמצא בכל מקום. אז זה יכול להיות דווקא באמצעות שאתה מברר דבר שמצידו הוא כביכול נגד גילוי אלוקות, וכדי להתגבר על זה, אתה צריך לעורר את כוח העצמות שמצידו אין שום דבר שמסתיר ומעלים. אז יוצא שהנשמה יורדת כאן למטה לגוף הנפש הבאמית, באמצעותם היא מגלה את העצמות שנמצא בכל מקום. כי מכיוון שהטבע של הגוף הנפש הבאמית להעלים ולהסתיר, ואני בכל זאת מצליח לברר ולזכח ולעשות תקלי לאלוקות שהיא בעצם הפוכה מזה, אז באותם רגעים אני מגלה שהעצמות אינסוף לא מוגדר בשום גדר, וגם דבר שהוא לכאורה הפוך לכל עניין של גילוי אלוקות יכול להיות. עד כאן זה הסבר ראשון למה הנשמה ירדה לגוף לגלות את ההתקשרות, ועל ידי זה להתעורר באהבה של למעלה מטעם ודעת, ובזה היא מתחברת לעצם הנשמה של למעלה מהצילות וביאה, והיא מגלה את העצמות שנמצא בכל מקום, על ידי בירור הגוף נפש הבאמית וחלק מבויר. זה ביאור ראשון. לא ביאור. בעיתון שבעבודת הנשמה ביות אמנו בזוגור, שורש הגוף הוא למעלה משורש הנשמה. זה בנשמות כתיב בנים אתם להווה אלוקך. ולכן אהבה והתקשרות הקדוש ברוך הוא לישראל מצד נשמתם, היא על דרך אהבת אב לבנו. היינו ששורש האהבה הזו
אם היא מדרגה ששייכת שם קצת מקום דניה אינה מעצמותו ממש, שאין כן אהבה והתקשרות הקדוש ברוך הוא לישראל מצד הגוף שלהם, היא לא מצד מעלת הגוף, גם לא המעלה זה בין מעלה עצמית, למצד זה שהקדוש ברוך הוא בחר והגוף זה ישראל בבחירתו החופשית, שבחירה זו היא מעצמותו ממש. בעבודת הנשמה והגוף נמשך גם בנשמה העניין בבחירת העצמות. הביור השני ממש בעין ארוך לביור הראשון. כמה שדיברנו בביור הראשון, גילוי ההתקשרות, גילוי האהבה העצמית של המעלה מטעם לדעת, אתה מגלה שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, כי אתה מברר את הדבר ההופכי. הביור השני הוא הולך בכיוון שונה. אומר, יש לך נשמה, הנשמה היא בן. האהבה והתקשרות של הנשמה לקדוש ברוך הוא, זה כמו בן שאוהב את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש פה אוהב ונאהב. יש פה אהבה זה מושג. אהבה זה מושג. יש פה אוהב ויש נאהב. אהבה עושה לי משהו. הנאהב תופס מקום את זה. כשאני אומר מישהו שאני אוהב אותו, זאת אומרת, יש לי רגש מסוים, רגש עמוק אליו, והוא ממלא את הרגש שלי. יש סוגי אהבות שונים. אהבה תלויה בדבר, שאינה תלויה בדבר, אבל אהבה בדרגה הגבוהה ביותר אומרת, יש כאן תפיסת מקום של הנאהב. אני אוהב מישהו שהאהבה הזאת היא מחברת אותו אליי ועושה איזה קשר בינינו. אז אני מכריז שאני אוהב, אני רוצה אותו. אבל אני רוצה אותו, אני צריך אותו, ויש לי אהבה עצומה אליו קשר, והקשר הזה ממלא איזה עניין, מחבר בינינו, מקשר בינינו, עושה משהו בינינו. יש פה תפיסת מקום. זה עדיין לא דבר שקשור עם העצם שלי ממש. הגוף של היהודי אין לו שום מעלה מצד עצמו. זה שהקדוש ברוך הוא בחר בגוף של היהודי, בחירה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני בוחר בגוף. הבחירה הזאת היא לא מצד מעלה שיש בגוף, לא מצד שהגוף גורם לקדוש ברוך הוא איזה עניין מסוים, אי אפשר לומר יש פה אהבה לגוף, לא. יש פה פשוט בחירה. הקדוש ברוך הוא בוחר בגוף. אז הנשמה היא נמצאת במקום כזה שהיא תופסת מקום כבן אצל אבא. אז הנשמה כביכול מספרת על עצמה, לי יש מעלה, והראיה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי. אבל יש לי גם מעלה מצד עצמי. יש תפיסת מקום אליי, אצלי. יש תפיסת מקום שלי, אצלו. הגוף, אין לגוף מה לומר כלום. הגוף אין לו שום מעלה. אז מה הגוף אומר לי? אין שום מעלה. מה המעלה היחידה שלי? שהוא בחר. לי אין שום מעלה. המעלה היחידה שלי? שיש פה בחירת הנשמה. כשהנשמה עובדת עם הגוף ביחד, אז הנשמה שיש לה את החיסרון, שיש לה תפיסת מקום, זה כביכול ישות מסוימת, מציאות עצמאית מסוימת, שאוהבים אותה, צריכים אותה, שהיא עובדת יחד עם הגוף. כשהגוף אין לו את העניין הזה, מה יש לגוף, מה הוא יכול לספר, כי אין שום מעלה. פשוט השם בחר בי. אז מה המעלה שלך? שאין לי שום מעלה. והקדוש ברוך הוא בעצמו, במקום שלמעלה מתפיסת מקום של אוהב ונאהב, הוא בחר בי. כשהנשמה עובדת עם הגוף, היא מקבלת גם את המעלה הזו. מה החידוש כאן? לפני שנמשיך הלאה. בדרך כלל תמיד אומרים שבן ואבא זה שלימות הקשר, רוצים להגיד משהו, זה חיבור של אבא ובן. פה הרבי מדבר עוד דרגה יותר גבוהה. למרות שחיבור של בן ואבא בדרך כלל נחשב כחיבור מקסימלי, אבל חיבור של בן ואבא יש פה עדיין תפיסת מקום של אוהב. אתה יכול להסביר לנו, הוא בן שלי, לכן אני אוהב אותו. מה אתה שואל, למה אני אוהב אותו? הוא בן שלי, לכן אני אוהב אותו. יש פה סיבה, הוא בן שלי, לכן אני אוהב אותו. אבל במקום של בחירה, זאת אומרת, אני לא יכול להסביר לך למה הוא בן שלי, כי אני בחרתי, זה רק אני בעצם. רק רגע, הרי אנחנו מסביר מה ההבדל בין שני הביאורים. והיינו, שלהביאור הראשון, העלייה שנעשית בנשמה על ידי עבודתה בגוף, הוא גילוי השורש שלה, של הנשמה, בעצמות אור אינסוף. דוגמת הבן, כמו שהוא במוח האב עצמו, פרם שנמשך. ולהביאור השני, על ידי עבודת הנשמה בגוף, נעשה בעניין חדש, המשכת העצמות שלמעלה גם משורש הנשמה כמו שהוא במוח האב עצמו. בהסבר הראשון דיברנו שהנשמה יורדת למטה, יש הפרעות, יש מניעות, יש קשיים, יש ניסיונות,
ומתגלה תוקף ההתקשרות. במילים של אבא ובן, זרקת את הבן למקום רחוק מאוד, פתאום הוא נסתר באביו המלך, התעורר בגעגועים, באהבה, אתה שומע את הסימון, אתה אומר, היית ליד אבא, לא שמעתי את זה ממך אף פעם. עכשיו פתאום שהוא נמצא רחוק, מתעורר בכזו אהבה עצמית. עכשיו אני רואה שאתה קשור אליי, בעצם העצם שלך התגלה. השורש שלך בי בעצמי התגלה. כזה אהבה, כזה צימאון שאתה התעוררת עכשיו, זה הביור הראשון. שהבן מתעורר בקשר של אהבה עצומה, כמו שהוא במוחיו. לפי הביור השני, הרי אמרנו שיש פה משהו חדש לגמרי. מוח האב זה גם משל. שיהודי קשור לקדוש ברוך הוא, כמו שבן קשור עם האבא, בעצם מוח האב זה דיוק גשמי, שיש לנו דוגמה הזה בעולם הזה, שבן תמיד קשור להורים, ובן תמיד מתגעגע להורים. ודווקא במקומות הכי רחוקים, פתאום הוא נזכר בבית אביו, ונזכר איך היה איזה אהבה, ההורים הריפו עליו, וכמה ההורים דאגו לו, ואז הוא מתעורר בקשר עצמי. אז הנקודה הזאת היא דבר מאוד מיוחד, שפתאום אדם מתעורר, והקשר שלו להבין הוא שבשמיים בקשר הזמי, זה דבר שאתה רואה אותו בעולם הזה, זה לא דבר מחודש לחלוטין. שאין כן הביור השני זה פתאום ביור שלא לא שמענו דבר כזה, שיש בגוף בחירה יותר מהקשר של אבא ובן, והקשר של אבא ובן זה עדיין תפיסת מקום של ישות של הבן ברמה עדינה ביותר, שהוא משהו חדש לגמרי, אז הביור השני פתאום מדבר על משהו אחר לחלוטין. איזה משהו חדש, גילוי כוח העצמות, משהו חדש לגמרי, למעלה מהקשר של בן ואבא. ולכן הנשמה ירדה למטה. ועוד מעט אנחנו רוצים לחזור לעניין של אורות וכלים, ולמה לעתיד לבוא עוד פעם חוזרים לעניין של הגוף. ובכל, בירידה בגוף יש שני הבחינות, למה לעתיד לבוא יצא תחיית אמיתית דווקא בגוף? יש בגוף דבר נפלא. יש לומר, בוא תראה, תראה הערה 59, בערה 59 זה קצת מוסבר. להעיר, שעל דרך זה הוא בנוגע לאהבה עצמית דאב לבנו, ובבן שיש לו מעלות וראוי לאהוב אותו, גם מצד השכל, אין עיקר כל כך שהאהבה שאביו אוהב אותו היא אהבה עצמית. למרות שבעצם זה אהבה עצמית. אבל ברגע שאומר לך, בן שלך כזה מיוחד, כזה, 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 אז אותו נקודה עצמית שבעצם אתה אוהב אותו, קצת מתעלם ומתפטר. אתה אומר, תשמע, זה איזה בן מיוחד, יש לו מה פלא שככה. זה בן מאוד מיוחד. אז למרות שהקשר הוא קשר עצמי, זה משהו מסתיר. מה שאין כי מצד העניין של הבחירה בגוף, זה משהו חדש. בוא נראה הרב מסביר. יש לומר, זה שעל ידי עבודת הנשמה בגוף נעשה בעניין חדש, שלמעלה גם משורשם, הוא, כי הבחירה עד הקדוש ברוך הוא בישראל, הוא לא רק בגוף בישראל, אלא גם בנשמה. זה גוף השנשמות הם בנים לקדוש ברוך הוא, לפי שכר בחר בבחירתו החופשית. אלא שבנשמה יש בה מעלה דבן, עניין הבחירה הוא באלף. זה עבודת הנשמה בגוף, שבו בחירת העצמות היא בגלוי, נמשך גילוי זה גם בנשמה. בעצם גם בנשמות, זה לא רק שהנשמות הם כמו בנים. מה פתאום הקדוש ברוך הוא החליט שאנחנו בנים ולא אחרים בנים? אז זה עצמו היה בבחירה. אבל אחרי הכל, שהנשמה היא חלק אלוקם ממעל ממש, יש לה ידיעה באלוקות, השגה באלוקות, הבנה והשגה באלוקות, יש לה הרבה מעלות מצד עצמה, אז זה לא ניכר כל כך המעלה העצמית. אבל שהנשמה עובדת עם הגוף, שבגוף אין בו שום מעלה, והוא דומה לגופים של כל אומות העולם, והנשמה מבררת את הגוף ועובדת עם הגוף, שבגוף הזה אין שום מעלה מצד עצמו, רק מצד דבר אחד, שבגלוי הקדוש ברוך הוא בחר בו, אז הנשמה זוכה על ידי זה, שגם בבחירה העצמית שהשם בחר בה, יהיה יותר בגלל. הנה, מהחילוקים בשני הביורים, הוא של הביור הראשון, הגוף הוא רק כמו ממוצע שעל ידו מתגלה שורש הנשמה. ולכן מקום לומר, ולאחרי שעל ידי עבודה בגוף מתגלה שורש הנשמה, אין צריכה הנשמה לגוף. אם היינו מסתפקים בביור הראשון, שהנשמה ירדה לגוף כדי לגלות את העוצמות של הנשמה, אבל הגוף עצמו אין לו איזה מעלה עצמית, אז אחרי שעשינו את כל העבודה עם הגוף, מגיע ימות המשיח, ביררנו ועשינו את כל העבודה, לגוף תשמע, היית, עזרת לנו מאוד, עזרת לנו לגלות את האהבה העצמית. עכשיו אין לך מקום, כבר האהבה העצמית של הנשמה התגלתה. למה צריך תחיית המתים נשמות בגופים? תעשה ימות המשיח עוד מצוות,
תגלה עוד יותר את עצם הנשמה, ושתגלה את עצם הנשמה באמצעות הגוף שלי. עשית את העבודה שלך בשלמות, נתת לי לגלות את העוצמה של הנשמה בזכות הגוף שהוא מעלים והסתיר. עכשיו אתה יכול לעמוד בצד, לא צריך אותך. אנחנו רואים שהמקובלים אומרים שתכלית שלמות הסתיר זה דווקא נשמות בגופים. לפי הביור השני זה מובן נפלא. למה צריכים את הגוף? לא רק כבר שהגוף הוא אמצעי לגילוי עוצמת הנשמה. יש בגוף עניין עצמי, בחירת העצמות בגוף, שהבחירה הזאת שיש בגוף מתגלית רק כשהגוף נמצא, ובנשמה זה נמצא קצת באלם. אז לכן הנשמה רוצה להיות עם הגוף כל הזמן, כי בחירת העצמות רק בגוף. הביאור השני, גם הגילוי שנמשך לנשמה לידי עבודתה בגוף, הוא המשכת העניין בבחירת העצמות, שייך בעיקר לגוף. לכן הגילוי שעל ידי העבודה בתורה המצוות תהיה בעיקר בתחיית אמיתית, שהנשמה תהיה מנובשת בגוף. יש לקשר זה עם הידוע שלעתיד לבוא תהיה הנשמה ניזונת מהגוף, כי הגילוי שיהיה לנשמה לעתיד לבוא, הוא המשכת הגילוי בבחירת העצמות שייך בעיקר לגוף. אז זה הנשמה תקבל מהגוף, את המעלה העצמית הזאת שיש בגוף, זה הנשמה תקבל מהגוף, כי זה יש בגוף, אין בנשמה. למרות שבגוף זה בנשום, זה נמצא באלם, ככה את הגוף. עכשיו אנחנו חוזרים למצמניות. הסברנו למה כל כך צריכים את הגוף, לא רק כאמצעי לגילוי עוצמת עצם הנשמה, יש בגוף את הבחיר הסעצמות, שבנשום הזה נמצא קצת באלם, בגוף זה נמצא בגולוי, לכן האבוי דה עם הגוף מגלה את זה, לכן בתחיית המתים יהיה דווקא עם הגוף, כי בו יש בחירת העצמות למעלה מהמקום של אבא וגן. וזה יובן מה שנתבהר לעיל במאמר, זה שהכתוב מדמה הגאולה עתידה לגאולה ליציאת מצרים. אם הייתי איתך מרץ נמצא מחירים לפלאות, ובנוגע כל העניינים שהיו ביציאת מצרים, כולל גם העניין, זה רכוש גדול שהיה ביציאת מצרים. כמו שכל העניינים בגאולה עתידה היו באופן נעלי יותר מכמו שהיו ביציאת מצרים, ידוע הפירוש ברנו נפלאות, שהנפלאות שיהיו בגאולה עתידה, יהיו נפלאות גם בערך הנפלאות שהיו ביציאת מצרים, הדרך הוא בנוגע לרכוש גדול שיהיה בגאולה עתידה, שהוא רכוש גדול גם בערך הרכוש הגדול שהיה ביציאת מצרים. כמובן גם מזה שאמרו רזל, שלוש מצמוניות עושים יוסף במצרים, ואחת גנוזה לצדיקים לעתיד לבוא. ואין עניין יוצא מדי פשוטו, שהמצמון הגנוז לצדיקים לעתיד לבוא, הוא גם מצמון של כסף וזהב גשמי, ויתרה מזה, שבימות המשיח יהיו כל המעדנים מצויים כאפר, כפסק דין הרמב״ן, צריך ביור על העניין, בימות המשיח הוא שאז יהיה, אבל הארץ דעה את השם כמיים לים החסים, והעניינים הגשמים לא יצטרכו מקום, ועד שלא יהיה את כל העולם לדעת השם בלבד. ומה נוגע שיהיה אז רכוש גדול? זוכרים את השאלה בתחילת המאמר שלמדנו, מי צריך את זה בימות המשיח? אתה עסוק בלדעת את השם, והם אומרים לך צריך מחמון חדש, והוא מזמין את זה לצדיקים לעתיד לבוא. לצדיקים לעתיד לבוא, הם צריכים את הרכוש הגדול. כלומר, הביאור בזה, זה שהגוף מתענג בטבעו מדברים גשמיים, מעדנים. דרך זה הוא חוש גדול, ולפי שעניינים אלה שייכים לגוף מצד עניינו הפנימי. והשייכות שלו לדברים האלה הוא לא רק מצד החומריות שבו, אלא גם בעיקר מצד עניינו הפנימי. ולכן, על ידי הרכוש גדול והמדענים, התווסף במלא הארץ דעה את השם, על דרך העניין שהנשמה תהיה ניזונת מהגוף. זה פה ביור מופלא. הוא אומר ככה, אחרי שדיברנו שיש בחירה בגוף, תתחיל לייקר את הגוף. כל מה שהגוף בעצם רוצה, זה קשור עם איזה עניינים עצמיים. לכאורה, הביור הרגיל שאומרים, הגוף רוצה, יש נפש הבמיז, יש נפש החומריז, יש יצרור, לכן הוא רוצה רגע רגע. השם ברא את האדם. הוא ברא אותו בתחילת הבריאה. יש לאדם רצון לאכילה ושתייה, בלי יצרור. יש תינוק קטן, יצרור, יש רצון לאכילה ושתייה. זה שהשם ברא את העולם באופן כזה שאדם גשמי, רואה כסף, זה נגרם אותו שהוא רוצה את זה. מדענים תופסים מקום. בחיצוניות באמת, זה קשור רק עם הקליפים, הנחשבה מתמיית שררה. בפנימיות אבל האמת היא, כל דבר שקשור עם עניין הגוף, יש בו איזה עניין עצמי מיוחד, שלכן הגוף נמשך אליו. הגוף לא נמשך לדברים האלה סתם. בכלל, היות איזה דברים כל כך גבוהים, הקדוש ברוך הוא הסתיר את זה עם מעטפת של הרבה חומריות. אבל בעצם יש בזה עניין נפלא ביותר. אדמור התקן כותב בתורה אור, לא כטעות העולם שההתעסקות בדברים גשמים בפריה ורבייה, בדברים שמפח הכוונה. בעצם יש בזה עניין הכי עצמי גבוה למעלה. אבל מכיוון שהעניינים כל כך גבוהים למעלה,
כל כך עצמיים, הסתירו אותם במעשה כזה שיראה פה הרבה חומריות, ושלא יצליחו להגיע לנקודה האחרית. אבל האמת יש את הנקודה האחרית. כל דבר גשמי שיהודי עושה עם הגוף, וכל דבר שהגוף נמשך עליו בעצם, יש זה עניין עצמי. זה שכל כך הרבה מדברים על הרכוש גדול לעתיד לבוא, שזה שייך לגוף, אם זה שייך לגוף, זאת אומרת, זה קשור עם העניין העצמי שיש בעניין של הגוף. אז הרכוש הגדול והמדענים שהתפתחו לעתיד לבוא, הם יוסיפו איזה עניין בעניין של הגוף, ואז על ידי זה הנשמה תהיה ניזון לפני הגוף גם. זאת אומרת, יש איזה עניין בגוף, וכשאתה צריך עוד להסביר את זה, להסביר את זה יותר טוב, אבל הבנו דבר אחד, שבגוף יש מעלה עצמית. וכל דבר שקשור עם הגוף, קשור איזה עם עניין עצמי. נגיד במילים פשוטות, כל המצוות זה עם הגוף, לא עם הנשמה. אין הנשמה, שמין זה עם היד, כל המצוות. למה? כי במצוות יש עניין עצמי יותר מאשר הבנה והשגה. ומכיוון שבמצוות יש עניין עצמי יותר מהבנה והשגה, לכן כל המצוות ניתנו דווקא לגוף הגשמי. כי כל קיום שאתה עושה עם הגוף, שזה מצווה, אתה מגיע למקום יותר עמוק מהבנה והשגה. שאל בן אדם לכאורה, הבנה והשגה, רגש, הרבה יותר עמוק, אשר לעשות מעשה גשמי. הוא אומר לו, אבל זה אתה עושה עם הגוף, אבל מה אם זה עם הגוף? זה דבר מאוד פשוט. עושים את התפילין, לקחת את התפילין. זה הכל דברים גשמיים, טכניים לכאורה. אבל בעצם זה קשור עם העצמות שרוצה את הגוף. לכן המצוות בשורשם יותר גבוהים מהתורה. כי המצוות זה רצון האלוקי לחלק של הגוף. תורה גם אומרים עם הפה. אבל אחרי הכל זה הבנה והשגה, רגש בעניין רוחני. אבל איפה שיש מעשה גשמי שקשור עם הגוף, זה כוון עצמי. לכן שורש המצוות הם למעלה מעניין התורה. ולכן גם לעתיד לבוא יהיה את העניין של המצוות. מדוע? מכיוון שהמצוות קשורות עם עניין הגוף, ועניין הגוף זה הקשר העצמי בעצמו. בואו נראה עוד קטע, רק נסיים את הקטע הזה. לכן הנשמה רוצה לרדת דווקא לעניין של הגוף. הנה, המבואר בכמה מקומות. זה ששורש הגוף למעלה משורש הנשמה. הנשמה וגוף הם דוגמת אורות וכלים. שורש הכלים הוא למעלה משורש האורות. כמו שעל ידי המשכה והתלבשות האורות והכלים, נעשה יתרון והוספה והאורות, גם בדרגה הגבוהה של האורות, כמו כן הוא גם בנשמה וגוף, שעל ידי ירידת הנשמה והתלבשותה בגוף, מתעלית הנשמה למדרגה נעלית יותר מכמו שהייתה קודם ירידתה. פי הידוע את זה שהבריאה היא בשביל ישראל, הכוונה בזה לא רק לבריאת העולם, אלא לכל הגילויים. יש לומר, דעתם הפנימי על זה ששורש הכלים הוא למעלה משורש האורות, שעל ידי הכלים נעשה יתרון באורות, לפי שהכוונה זה אורות וכלים בשביל ישראל, כדי שעל ידם יומשך העניין בנשמה וגוף. כיוון ששורש הגוף הוא למעלה משורש הנשמה, ובהגוף הוא בחירת העצמות, לכן יתבוא האורות וכלים באופן ששורש הכלים הוא למעלה משורש האורות. אלא שבנשמה וגוף זה שורש הגוף הוא למעלה משורש הנשמה, הוא זה שבהגוף הוא בחירת העצמות, בחירה חופשית. ואין זה שייך לעניין ומעלת הגוף. ובאורות וכלים, זה שורש הכלים הוא למעלה משורש האורות שייך לעניינם די הכלים. על די זה נעשה על דרך זה גם בנשמה וגוף, שנשתלשלו מהם. וזה ששורש הגוף הוא למעלה משורש הנשמה, שייך גם לעניין ומעלת הגוף. זה אומר, זה שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם העליון, שלכלים יש כוח להעלות את האורות למקום יותר גבוה, ששורש הכלים למעלה משורש האורות, שלכן האור בדרגה הכי גבוהה רוצה להיות בכלי, זה הכל כדי שפה למטה יהיה בגלוי הנקודה הזאת שיש בגוף מעלה על הנשמה. בכלי אלוקי אתה רואה גם את המעלה שלו, בגוף גשמי אתה לא רואה את המעלה, אבל מכיוון שגוף גשמי משתלשל מעניין של אורות וכלים, אז אפשר לראות גם בגוף עניין של מעלה. בואו נחזור למזמור שאומרים בספירת העומר, אמרנו מבררים את אומות העולם, על ידי זה נעשה אלוקים יחננו ויברכנו. וזה יש לבאר הטעם על זה, שהעיתון שעל ידי בירור העמים, שמקבלים מה המלאכים ששורשה ומה הכלים יהיה גם בימות המשיח, זה שעל ידי הכלים נעשה יתרון באורות, בני ששורש האמיתי באורות וכלים, הוא העניין בנשמה וגוף. ולכן כמו שעל יד הנשמה שעל ידי הגוף, לא רק שעל ידי עבודת הנשמה בגוף, אם נתעלית אחר כך לדרגה נעלית יותר, אבל שגם העלייה עצמה זה לעתיד לבוא שהנשמה ניזון את הגוף, דרך זו בנוגע ליתרון שעל ידי הכלים. לכן היתרון שעל ידי המלאכים ששורשם הוא מהכלים. לכן היתרון שעל ידי בירור אומות העולם שמקבלים מהמלאכים, שיתרון זה יהיה גם לעתיד לבוא. ועל ידי כי תשפוט עמים משור, יתווסף בשפע שנמשך לישראל. זאת אומרת, הכלים לא רק מגלים את מעלת האורות,
אלא סוף כל סוף, כמו שהכלי נותן לאור והגוף נותן להנשמה, אז הבירור של נפש הבעמית והבירור של אומות העולם, היות ויש להם שורש גבוה בתור, הם נותנים על ידי זה לנשמה. הנה ידוע, סעיף י' א' לסיום העניין, הנה ידוע את זה שהנשמה רוצה לרד למטה לחיות את הגוף, ובני שהנשמה מרגשת מעלת הגוף מצד שורשו. ששורש הגוף הוא למעלה משורש הנשמה, לכן היא רוצה לחיות את הגוף. מה שאמור עזר על כוח אחת אחת, אם אנדה רצון זה הנשמה לחיות את הגוף, הוא לא מצד עצמה מפני שהיא מרגשת את שורש הגוף, לכן זה נקרא בשם הכרח על כוח אחת החי. זאת אומרת, אם מצד עצמה לא מרגישה, לא יודעת מה יש בה, היא מרגישה שיש בגוף דבר נעלה יותר ממנה, לכן היא יורדת, לכן זה נקרא על כוח אחת. יש לומר את זה שהנשמה מרגשת את שורש הגוף, אף שהרגש זה אינו שייך לכל עניין עד הנשמה, כמובן לזה שהרצון של להחיות את הגוף הבא מרגש זה נקרא בשם הכרח הוא, כדי שיהיה לה רצון להחיות את הגוף נמשר בגילוי שורש הגוף, אף שמצד עצמה, גם שהיא מצד שורשה, אינה שייכת לגילוי זה. הרי הגילוי דה שורש הגוף שמיר בנשמה קודם רדתה למטה, היא נעשית כלי לגילוי דה שורש הגוף, שמיר בה אחר כך על זה עבודתה בגוף. זהו בעניין דה אורות וכלים, זה שעל זה התלבשות האורות וכלים נמשך בהם מבחינת שורש הכלים, על זה שנרגש בהם עוד קודם רדתם בכלים שורש הכלים. יש כמר דה כמו כמנוגע לצפירת האור מתן תורה, זה שעל זה הרידת נפש הלוקי דברי רמידות ונפש הבעמית. נמשך בגילוי דה מתן תורה מצד מעלת הבירורים הוא, כי הירידה לברר המידות לנפש הבמית באה לאחרי ועל ידי הגילוי דיציאת מצרים, על ידי הגילוי דיציאת מצרים נרגש בה גם לפני הירידה מעלת הבירורים, כיוון שהיציאה ממצרים הייתה באופן גדול. זאת אומרת, זה שהנשמה יורדת לגוף, נותנים להנשמה משהו לדעת ולהרגיש שיש בגוף מעלה שאין לה, ולכן היא יורדת לגוף. למה זה נקרא על כוכך? היא לא מרגישה את זה בגלוי, זה הפוך. היא מרגישה את המעלה שלה בתור נשמה, אז היא לא מבינה את זה. אבל נותנים לה משהו להרגיש שזה שיהיה לה רצון. ועל ידי שזה מאיר אצלה, יורדת גם לגוף. על דרך זה בעניין של האורות וכלים, האור יורד לכלי, נותנים לאור להרגיש משהו משורש הכלי, לכן האור יורד לכלי. זאת אומרת, בירור נפש הבעמית ובירור הגוף, זה לא רק מגלה את המעלה של הנשמה, אלא יש משהו בבירור הגוף ונפש הבעמית שאין בנשמה. זה בחירת העצמות, שבזה הנשמה מקבלת מהגוף דבר שאין בגוף. המסקנה לייקר את הגוף לא רק בתור אמצעי לעניין הנשמה, אלא שבגוף עצמו, עבודה עם הגוף מצוות, בירור הגוף ונפש הבמית, עבודה של ספירת העומר, מגלה את השורש של הגוף למעלה משורש של שם.